ליד המחשב שלי? רגע, עוד לא סיים לעלות. אוקיי, צריך להכניס סיסמה ליוזר. קוגן BFF. קוגן... לא עולה, זה שגוי. באנגלית. באנגלית, רגע. קוגן, איך אתה כותב? עם C? כן, לא, עם K. סרגי, מתי אתם מסיימים כבר עם העברה של הרשת? עד 1 ואז שוב מ2:30 עד סוף היום. אצלכם עוד בסדר, במחלקת טוקסיקולוגיה יש יותר בעיות. זה לא על הדסקטופ? לא. יש תיקייה שנקראת... תיקייה חדשה 2? יש להיכנס? כן. זה שם? לא. תקראי מה יש שם. תתיקיות, תקציב 2013 גורמן, תקציב 2013 אין בוקק, תמונות ברית של אליאל, בלונדיניות לוהטות בפעולה... לא משנה. רגע, אוקיי. כנסי למי קומפיוטר F2013 לקוחות אומניקום. סרגי? שמש. סרגי, למה אין לי גישה לזד? מערכת הפעלה של מחשב שלך לא מדברת עם מערכת הפעלה חדשה של רשת. למה? זוכר שנתתי לך הצעת מחיר למערכת הפעלה? במעורפל? ואתה אמרת שכשיצמחו לחסר עוד כאן אתה תאשר סכום כזה? נניח. ואז הלכת לשולחן שלי ולקחת את האקווריום שלי וזרקת ברצפה? מצאת? כן. מעולה. תשלחי לי לג'ימייל. יש לכם פה חיבור וי-פיי לאינטרנט, נכון? לא. ואז אמרתי לך שהשרת חנוק ואי אפשר לגבות כבר כמעט? די זוכר. ואתה אמרת למחוק ישנים כדי לגבות חדשים? מה הפואנטה? אז רועי ביקש גיבוי מלפני חודשיים כי נמחק לו, ואין לנו.